גן לרומי חמד המקסים. תראה איזה יופי של עצי דולב. פה זרימת נחלים, רייפלים, פלונצ'יקים כאלה קטנטנים, בריכות. יש פה גם בית חווה צלבני, שהוקם כנראה 30-40 שנים מאז שהגיעו הצלבנים לארץ, 1099, אז נגיד 1140, 1160, חווה מקסימה, ליד מים, תחנות קמח. מי שהפעיל את זה זה ההוספיטלרים, שגם נתנו שירותי בריאות, אפשר להגיד ככה, במקום המקסים הזה, שעבר בדרך לירושלים. הוספיטלרים קוראים לנו גם מאקו, המצודה ההוספיטלרית הגדולה. חיו בעוני, בצניעות, הייתה משמעת מאוד קשה. מי שגם שרח יצא, זרקו אותו. וזה המקום, אז שילוב של טבע, נוף, פיקניק. מעולה. אז לא מצודה ולא... למרות שהמקום מובטח מאוד יפה. אולי בדרך לירושלים. בחלק הפנימי של החווה, רוב הגידולים בחוץ, שהם צריכים להתרסם באיזשהו מקום, לאכול, לשתות, לישון, ביטחון, אז זה המקום. אז טיול בכניסה, פרפתי ירושלים, הרי ירושלים, וכיף כיף. איפה נכניס בגוגל? שקט, טבע, ועוד הרבה דברים טובים.